ליאור והאור. כתבה ריקי זקן. ברגע של שקט הקשיב ליאור לרוח שורקת, והרוח צוחקת, שרה לו שיר, שיר חדש שליאור לא מכיר. ברגע של שקט וזורה גחלילית, פסיעות קטנות לה, בערפילית. גחלילית קטנה עוצרת ליד ליאור, מגלה לו את האור. ויפה היא הקטנה, אך כשליאור מדבר, היא בורחת לפינה. ליאור יודע שלא מבהילים גחלילית, כי אז היא בורחת ואורה כבה מפחד, והיא לא חוזרת עד שהיא שוכחת. כעת הרוח שורקת וגחלילית נבערת, ליאור מחפש אחר האור וגחלילית נעלמת, מהחושך נרדמת. ליאור נותר עם הרבה מילים שהוא רוצה לומר לגחלילית. שותק ולא מתרחק עם גחלילית, מבקש לשחק. וכששקט נושב על גבי רוח, ליאור מרגיש בטוח, כחלילית קטנה עוצרת ליד ליאור, מגלה לו את האור. השקט בא לנשוב, אפשר בשקט לאהוב. מותק של חיוך. כתבה ריקי זקן. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, אני עומד מול הראי עם החושך מדבר ומשאיר אותי ער. הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, תמיד ממהר, חייב לברוח למקום אחר. לפני שהוא בורח, הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה, רואים מותק של פנים. אפילו נר דקיק מדליק חושך גדול, מביא צללית אחת, אחר כך גם היא הולכת, הצללית אינה נשארת. הצללית באה עם החושך לבקר, ממהרת למקום אחר. כשנראה לי שהכל בסדר, אני מרגיש לבד כשהצללית עוזבת את החדר. הצללית לא באה להישאר, הצללית היא אורחת, היא רק באה לבקר. מזמינה אותי לרקוד איתה מול הראי ועוזבת,
לא לפני שהיא אומרת. יש לך מותק, מותק של חיוך. הנה במראה, רואים, מותק של פנים. ברגעים כאלו, שהכל נראה חשוך ומסתורי, מחר נראה רחוק ובלתי אפשרי, אני עומד מול הראי. ובה קרן אור להעיר, ובבועה של ילד קטן, רוקד ושר כמו זמיר. קרן אור דקיקה ומחייכת, אם תרצה חזק היא אומרת, שהיא נשארת. היא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים, מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, ובורח למקום אחר. יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים, מותק של פנים. שחף בים, כתבה ריקי זקן. שחף לבן בשמי התחלת, ורוח נעימה נושבת בין צדפים על החוף. עקבות של אנשים יחפים יצאו פרחים יפים עם ריח חביב לבשר שבא אביב. שחף חוצה את השמיים, אל קו המים מתקרב, מציץ לים אל תוך הלב. מה בלבך ים? שחף שואל, אם הייתי יודע הייתי צולל. וסירה קטנה עוברת, לגלים גדולים גורמת, שחף נבעל. שחף לבן בשמי התחלת סיפר בסוד לענן, לפעמים הרעש גדול מדבר כה קטן, וזה מבעיל ומבריח להביט על העומק לא מצליח. מה בלב הים? מה היה מחבי שם? דגים רוצים לעוף לשמיים, ושחף מבקש לצלול למים. מחכה שהגלים ירגעו ותחלוף הסירה, ושחף יוכל להתקרב אל הים בחזרה, כי גם בשמיים לפעמים יש סערה, ברק ורעם ורוח קרה. שחף לבן בשמי התחלת מביט איך סירה חולפת, השמש מלטפת את ראשי הפרחים. כל הפרחים היפים יוצאים אל השמש, כל היפים. אדון עם פפיון, כתבה ריקי זקן.
מר גורו, אדון, עם פפיון, יוצא מן הבית, והוא נראה טוב. לצאת אל הרחוב, מביט למראה, מיישר פפיון, מחייך למראה, והמראה מחייכת לו. יש לו רק מילים טובות להגיד, וזה הכל, אחרת הוא לא יכול. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מתעורר לו כך בשקט, מציץ על העולם, מקשיב לקולות, ויודע שהיום יהיה מושלם. וכל מי שעובר מולו יודע, כי רואה בו מחייך, והוא רוצה שתחייך גם אתה, אז לפעמים הוא מתלוצץ. אבל מר גורו לא לץ, לגורו יש רק מילים טובות להגיד, גם לפרח, גם לעץ. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מר גורו, אדון, עם פפיון, תמיד בפיו, יש לו פזמון, לרגע ראשון ולרגע אחרון. והוא צועד לו ברחוב, זורע טוב מטוב, למר גורו תמיד יש רק מילים טובות להגיד. והוא אומר, זה לא נורא, גם אם קרה משהו רע, גם אם זה רגע קטן של עצב שהחליט לבוא לעת ערב. תשמור בלב ואל תשכח, השמש מחר תזרח. גורו אומר, תשמח, כי אתה יפה, יפה כך, כל כך. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. אהבה חורפית, כתבה ריקי זקן. יום ראשון קר, בובה יוצאת אל הכיכר, לובשת סוודר, חובשת כובע צמר, וצועדת מהר, פנטה אחר. בובה היום תפגוש את הרוח ותתפוס את ידה, היא תסתובב עם הרוח בכיכר, והרוח תקרא לה ילדה. הרוח תנדנד אותה בנדנדה ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. בובה לשמיים מתבוננת, מחליפה עננים בצורות, וציפור אחת עוברת ובובה חושבת שהיא אמיצה שכזאת. היא אפלה גבוה בשמיים, לבדה, בין עננים מפלסת דרכה, לא מפריעה לה הרוח החזקה. תקרא בובה לציפור האמיצה, תשאל האם היא רוצה לבוא אל הכיכר, והציפור תספר מדוע יצאה ביום קר. והרוח תנדנד אותן יחד בנדנדה,
ותזמזם חרישית. שיר על אהבה חורפית. ואולי הציפור נותרה מאחור, כל חברותיה נסעו מן הקור, ואפו אפו מהר בלי לעצור. אולי היא ציפור שנותרה מאחור, כדי להגיע אל הכיכר ביום קר, לפגוש את בובה הרוקדת עם הרוח. והרוח תקרא להן חברות, והרוח תזמזם חרישית, שיר על אהבה חורפית. נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך, אחר כך תמשיך. כך חייכן ונשיקונת על הלחי, נשיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום, נשיקונת תעשה לך יום חלום. נשיקונת ליום טוב, נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת